תודה רבה ליגאל שילון, ואנחנו עדיין באירוויזיון. גל בשן, עוזי חיטמן ויונתן מילר יוצאים בתוכנית בידור חדשה הנקראת כמו צועני, אלא מה? מה שהיה מקום שני ומאז יצא מתוק, תוכנית בידור חדשה שכמו צועני תסתובב ותנדוד ברחבי הארץ. הם נשארו מקום שני, כמו שאומרים בעברית, כמעט שוודיה, הם נשארו בארץ, הם תולים את החליפות בארון ושרים אנחנו נשארים בארץ. בבקשה. לקחנו פסנתר, זה לא עוזר בגלל נקודה. מטוס עולה, ליבי או בוער, ואין לי נדודים של צועני. נפלתי על פניי, אבל אני עוד חי, ככה זה להיות מקום שני. אנחנו נשארים בארץ, אנחנו נשארים, אנחנו נשארים בארץ עד 120. ושוב עם מבט, משחק השבת בין שמאל לימין, הסתדרות ממשלה, עסקת חבילה, אף אחד לא מבין. נצא או לא נצא, העם כל כך רוצה, נמשיך עוד למשיח לחכות. עוד מס ועוד היתר, נמשיך להתבטל, אנחנו עוד שנה כאן לפחות. אנחנו נשארים בארץ, אנחנו נשארים, אנחנו נשארים בארץ. חשבנו כמעט, עוד מעט, תופרים חליפה. ובכל זאת ניסע, נרד בטיסה, אילת גם יפה. נשב על הים, נצחק עם כולם, איזה כיף החוף כל כך מלא. השמש חמה, רטוב הנשמה, שיהיה לכם עולה עולה. אנחנו נשארים בארץ, אנחנו נשארים, אנחנו נשארים בארץ עד 120. אנחנו נשארים בארץ, אנחנו נשארים, אנחנו נשארים בארץ עד 120. תודה רבה. שם, כמו...